הקרובות אנשים יתחילו להצטרף אלינו, אז יכול להיות שאתם תשמעו שאני חוזרת טיפה אחורה עבור המצטרפים החדשים. נעשה שכולכם תוכלו לראות אותי. יופי, מעולה. טוב, אז ערב טוב לכל מי שהגיע. זה כל כך מורכב ככה להגיע בשעות המאוחרות בערב לקורסים, והיום אנחנו הולכים לדבר על תהליך גמילה מחיתולים, שזה אולי אחד התהליכים החשובים והמהותיים בחייו של ילד, וגם בחיים שלנו כהורים. זה פעם ראשונה שאנחנו בעצם מעבירים את האחריות לתפקודי הגוף של הילד מכמעט 100% שלנו ולאט לאט אל הילד שלנו, ולמעשה זה בעצם מסמל את התחלת העצמאות של הילדים. כשהתהליך הזה נעשה בצורה טובה ובצורה משמעותית עבור הילד, בעצם כל שאר תהליכי העצמאות מתחילים בנימה חיובית, ואנחנו רואים את הילדים ככה עוברים תהליכים של עצמאות יותר בפשטות. כשהתהליך הזה ככה מתעכב, אנחנו באמת רואים גם שלילדים יש איזושהי צבירה של קשיים ברכישת תהליכי העצמאות, ואנחנו לא כל כך רוצים את זה מן הסתם, והיום אנחנו הולכים לדבר על איך אנחנו יוצרים את התהליך המאוד מאוד מורכב הזה של ההליכה לשירותים בצורה נעימה, פשוטה, חווייתית, וגם בדרך כזאת שתעצים אותנו ואת הילד בתוך המשפחה. אז כמובן שהתהליך הזה שבעבר היה נעשה בגיל מאוד מאוד צעיר והיום הולך ונעשה בגיל הרבה יותר מבוגר, הוא תהליך שיכול לגרום להרבה תסכול, גם להורה, גם לילד, ובמיוחד כשיש קשיים נוספים כמו קשיי תקשורת אצל הילדים האוטיסטיים. והיום אנחנו באמת נדבר על איך עושים את זה, והאם זה אפשרי, והאם זה אפשרי עבור כולם. מאוד מאוד חשוב לדבר על זה. אז אנחנו נדבר על מהם התנאים החיוניים לתחילת תהליך גמילה, מה דרוש על מנת להתחיל לגמול, איך להפוך את הגמילה מחיתולים לקלה יותר וברורה יותר. אנחנו נבין איך עוברים ממצב שילד לא גמול לגמול, ובעצם ללמוד איך לא ליצור טראומות בשירותים, ואם כבר יש, אז מה אנחנו עושים כדי לנטרל אותם, ונדבר על מה צריך לעשות בפועל כדי ליישם את כל התהליך הזה. אז לפני שאנחנו נתחיל, אנחנו לא הרבה היום, אז רק תכתבו לי בצ'אט, או אפילו תפתחו את המיקרופונים ותגידו כמה הילדים שלכם, והאם כבר הייתם בתהליכי גמילה בעבר, ככה שנוכל להכיר ולהבין מי המשתתפים שלנו היום, ולענות גם במקביל לשאלות שלכם. אז קטנטנים אני רואה ש2 ו7, ניסיתם לגמול, או שזו פעם ראשונה בכלל שאתם מתחילים גמילה? בואו תכתבו, אני רואה שיש כאן גם קטנטנים בני 2 ו3. עוד מישהו רוצה לכתוב בין כמה הילד, והאם בעבר ניסיתם לגמול? פעם ראשונה גמלתם, החזרתם חיתול כי בגן לא היו מוכנים. אנחנו נתייחס הרבה היום לגן. אוקיי? ובעצם מתי אנחנו מעבירים בין הבית לגן, הגן הגומל, ההורה הגומל. זה תהליך קצת מורכב, אני אתייחס לזה בהרחבה בהמשך. עשו תצפיות, אוקיי, הבנו. אז אני רואה שיש גם ילדים טיפה יותר גדולים, לקראת גיל 5. אם יש הבדל בין ילד בן 2 ו7 לילד בן 5, אז זה מאוד תלוי. יש ילדים שאין הבדל מבחינת הגיל, ויש ילדים שכן. תשימו לב, באוטיזם אנחנו פחות מדברים על גיל, ויותר מדברים על יכולות של הילד. זאת אומרת, הגיל של הגמילה הוא פחות רלוונטי, כמו שרלוונטי מה היכולת של הילד. אנחנו גם נדבר הרבה מאוד על תצפיות היום, איך עושים תצפיות ומה זה אומר לעשות תצפיות, אז תכתבו לעצמכם הערות. עוד מישהו רוצה לכתוב לפני שנתחיל? אוקיי, מעולה. אז בואו נתחיל. אני אתייחס בעיקר לקטנטנים. אם יש כאן ילד שכבר עבר את גיל 6, אז תראו תשומת ליבי, אני אתייחס בהתאם. אנחנו כן מתייחסים, יש הבדל בין אותם ילדים שנמצאים בגיל הרך לבין מי שלא נמצא בגיל הרך. אז אם יש כאן ילד שעבר את גיל 6 ונכנס כבר לבית הספר, תעירו את תשומת ליבי. אוקיי, לפני שנתחיל אני רוצה לשאול אתכם, האם אתם יודעים מתי הגיל הממוצע של גמילת ילדים על הרצף האוטיסטי מחיתול?
מישהו יכול לשער? מתי הגיל הממוצע בישראל של גמילת ילדים על הרצף מחיתול? מישהו רוצה לשער פה? מישהו רוצה? אוקיי, אני אענה לכם 4 אולי, זה מאוד אופטימי 4. לקראת 6, כל הכבוד, זה קרן. 6 הוא הגיל הממוצע של גמילה מחיתולים לילדי הרצף בישראל. זה נופל על הרבה דברים, אנחנו נדבר עליהם היום. האם ילדים יכולים להיגמל לפני גיל 6? חד וחלק, כן. איך גומלים אותם? זה המפתח. מי הגומל? אלה המפתחות, אנחנו נדבר עליהם כולם. אז לכולם יש חלום. חלום שלנו מתחיל עוד לפני שנכנסנו אפילו להיריון. כל אימא, כל אבא מפנטזים על הילד שלהם, יהיה לו עיניים כחולות, חומות, שחורות, הוא יהיה מדען, הוא יהיה מהנדס, הוא יהיה יוטיובר, יש כאלה שזה החלום שלהם, אנחנו אוהבים את כולם במידה שווה. וכמו שרוב ההורים, גם אני הייתי בסיטואציה הזאת, נכנסתי להיריון, חלמתי על הילד שלי, וכמובן שחלמתי שהוא יהיה ילד מאוד מאוד רגיל, יעשה דברים כמו כולם, הוא ילך כמו כולם, הוא ידבר כמו כולם, ומה לעשות, אם אתם פה כנראה שגם כמו אצלי, הרבה כמו כולם לא קרה. ובאמת אני אימא ל4 ילדים על הרצף, בשלבים התפתחותיים שונים. והמציאות היא אחרת. פה בתמונה אתם רואים את הבן הצעיר שלי, הוא בן 3.5 היום, הוא בתהליך גמילה, תכף נדבר גם על זה. ובתחילת תהליך הגמילה התחלנו לחשוף אותו לתכני שירותים, והוא גילה את האסלה. אוי, זה היה מקסים. תקשיבו, קודם כל זה היה נורא נורא מתוק, ואחר כך זה היה נורא נורא מגעיל, ואיפשהו בבין לבין הוא גם למד מה עושים עם האסלה, הוא עדיין לא יושב עליה, אבל הוא לומד איך משתמשים בה. ודוב הילד הצעיר שלנו הוא ילד מאוד נמוך על הרצף, זאת אומרת גם בתוך סקלת האוטיזם הוא נמצא בקצה הנמוך ביותר. בסדר? אם אנחנו מסתכלים על כל סקלת האוטיזם בין ילדים בתפקוד מאוד מאוד תקין עם קצת קשיים לבין ילדים מאוד מאוד על הרצף האוטיסטי, מאוד עמוק, תפקודים מאוד ירודים, הוא שם. ואיך גומלים ילד כזה? כי בסופו של דבר אנחנו לא רוצים להגיע לילד בן 20 עם חיתול. אז חלק מהתהליך שאנחנו עושים זה באמת תהליך ארוך של חשיפה לתכני גמילה, וזה מה שאנחנו עושים בחצי שנה האחרונה. בין היתר צילמנו את התמונה הבאמת מופלאה הזו של הניסיונות הראשונים של ילדים להיחשף לאסלה וכמה זה משמעותי. אז נכון שלי ולכם פחות נעים שהילד הולך לשחייה באסלה, אבל זה חלק קריטי בתהליך ההבנה של הילד מה הדבר הזה עושה, מה המכשיר הזה עושה. אז אם גם המציאות שלכם ככה לא ממש יושבת על פי תקן ההתפתחות התקין, אתם נמצאים במקום הנכון. היום אנחנו הולכים קצת להתחיל ולפצח את הנושא הזה. אז רובנו מנסים לגמול ילד על הרצף, כאילו ילד שאיננו על הרצף, ואז אנחנו נתקלים בשלל עצות, חלקן טובות, חלקן פחות, ומגלים מהר מאוד שזה לא ממש עובד כמו שזה עובד אצל כולם. אני לא יודעת מה איתכם, אבל אני קיבלתי עצה מקסימה מאמא שלי, גם לה המון ילדים, לא רק את 4 שלה, בזמנו היא הייתה עובדת בגן הילדים בקיבוץ, באמת היא הגיעה לאימהות עם ידע רב בגמילת תינוקות. וכשאנחנו היינו בני 10 חודשים, איך שהתחלנו ככה לדדות לנו, כבר היו מפשיטים את פלג הגוף התחתון ונותנים לנו להתרוצץ בבית ושמים סיר בכל פינה. מישהו קיבל את העצה הזאת? סיר בכל פינה ותנו לו ללכת ערום. נכון? אני בטוחה שכולכם קיבלתם את העצה. אז בעצות האלה יש דברים שהם טובים, אוקיי? בישראל אגב זה מאוד מקובל לגמול את הילדים בקיץ. למה כולכם נמצאים פה ולא באתם אליי בינואר? כי בישראל מקובל מאוד לגמול בקיץ, וזאת הייתה שיטת העבודה בקיבוץ. היו לוקחים את כל התינוקות הקטנים, בני 10 חודשים עד שנה, נותנים להם להיות רק עם חולצה בקיץ, שמים מלא סירים בכל מקום, והיו מרצים אותם, נותנים להם לשתות המון, ותרוצו תסתובבו בחדר, וככה היו גומלים ילדים בקיבוץ. ובאמת בישראל זאת הייתה שיטת העבודה המקובלת המון זמן. אממה, עבור הילדים האוטיסטים זה לא כל כך מתאים להם. למה? כי חסר כאן פער גם של תקשורת וגם של תחושה. והרבה מאוד מהילדים נופלים בעצם בפער הזה. אנחנו גם נדבר קצת על הפער הזה,
ועל המשמעות שלו, למה בעצם זה לא כל כך אפשרי לגמול ילד על הרצף, כמו שזה אפשרי לגמול ילד שאינו על הרצף. אז מיתוסים נפוצים, הבטחתי שאני אדבר על הגן, זה הזמן. אז המיתוס הראשון והחביב עליי ביותר, גם אני חשבתי אותו, שהתחלתי לגמול את הילדים הפרטיים שלי, ושהגן הוא זה שבעצם מנהל את הגמילה. הם אנשי הידע, הם אנשי המקצוע, הם יודעים, הם מבינים, הם חשים, הם הכל, הם ילמדו אותי איך לגמול את הילד מחיתולים. זה נכון וזה לא נכון. אכן, הם אנשי הידע. זאת אומרת, במסגרות החינוכיות יש הרבה מאוד ידע שמצטבר. אם נפלתם על צוות טוב, זה לא תמיד קורה לצערי, אם נפלתם על צוות טוב, בהחלט יכול להיות שיש שם מישהו שיהיה אמון על להדריך אתכם בנושא. אממה, גמילה נעשית באופן קבוע על ידי אדם שלי יש אמון בו. זה נכון בכל תחום, בסדר? זה נכון בסיגריות, ונכון בסוכר, ונכון בגמילה ממשחקי מחשב, וגם נכון בגמילה משירותים. וככל שיכולת התקשורת שלי מונמכת יותר, ככה האמון והמערכת יחסים שיש לי עם הבן אדם שגומל אותי צריכה להיות טובה יותר. תשימו לב חבר'ה, אתם לא על מיוט, בסדר? תשימו לב, בואו נעשה מיוט כי... כן. אוקיי. יש עוד מישהו שלא על מיוט? לא, בסדר. אז אני רואה שיש כאלה שאומרים שאצלם זה בכלל לא אכפת להם בגן אם הילד ייגמל או לא. אחד הדברים שמאוד מתסכלים הורים זה שבגן באים ואומרים להם הילד שלך לא מוכן לגמילה, אל תוריד לו חיתול. עכשיו, הם לא טועים, בסדר? לא מורידים לילד שלא עבר תהליך מקדים לגמילה חיתול בגן פעם ראשונה, זה לא עובד הדבר הזה. מה שקורה זה שאנחנו גם ניצור לילד טראומה, הוא נמצא בסביבה שלא יכולה לאחוז את הדבר הזה, וגם הצוות יהיה מתוסכל ואנחנו, בקיצור זה לא מתאים. מה כן צריך לעשות? זה מאוד יפה שאומרים לכם לא להוריד חיתול, הם לא אומרים לכם מה כן לעשות כדי לקדם את הילד שלכם לכיוון השלב הזה של להוריד חיתול. אז מה כן לעשות? כן לחשוף לתכני גמילה, כן לחשוף לתחושה. כל הדברים האלה זה דברים שצריך ללמד את הילד בצורה מסודרת. האם עושים את זה בגן? התשובה היא לא. מה שנפוץ מאוד בתוכניות הגניות זה פשוט להמתין. זאת ההנחיה של משרד החינוך זה להמתין ולהמתין ולהמתין עד שהילד יפגין סימני מוכנות. אממה, יש ילדים שלא יפתחו סימני מוכנות, לא נעזור להם לפתח אותם. ואת החלק הזה ניתן ללמוד. מה שמאוד בעייתי הוא שבגן לא מקבלים מספיק שעות הדרכת הורים כדי ללמד אתכם איך לעשות את זה. ולכן הרבה מאוד הורים נתקלים באיזשהו קיר. מצד אחד הגן לא מוכן שתורידו חיתול, מצד שני גם הגן לא מלמד אתכם מה כן צריך לעשות כדי להוריד חיתול. האם יש מה לעשות? יש המון מה לעשות. אוקיי? וזה מתחיל מלברר האם הילד שלי מרגיש בכלל שיש לו יציאות. ואם הוא לא מרגיש את זה ללמד אותו תחושה. זה מתחיל בהאם הילד שלי בכלל מבין מה היציאות האלה אומרות. זאת אומרת זה יופי שהוא מרגיש את החיתול, אבל אף אחד לא תרגם לו את זה למה זה פיפי. תחשבו על זה רגע, ילדים שמעולם לא הורידו להם חיתול, זאת אומרת כל הזמן הם עושים פיפי בחיתול. האם הם ראו פעם שתן? הרי כדי להיגמל צריך להבין שיש פיפי ויש קקי ומה המשמעות שלהם. אם זה כל הזמן בחיתול, בעצם הילד אף פעם לא נחשף לדבר הזה. ולכן יש ילדים שאנחנו ממש מלמדים את התכנים האלה. מאידך יש ילדים שהצוות לא גומל אותם כי לא נוח כרגע לצוות. למה? יש עוד 3 ילדים אחרים בגמילה. חכה לתור שלך. עכשיו יש בזה משהו מן הנכון כי אנחנו לא רוצים לתסכל ילד כי אנחנו עכשיו עסוקים בילדים אחרים ואין לנו מספיק צוות כדי להתעסק בכולם בבת אחת. מצד שני זה אומר שאנחנו דוחים הרבה מאוד זמן לפעמים גמילה של ילד שכבר יכול להיגמל. זאת אומרת הוא הגיע גם לבשלות גופנית גם לבשלות קוגניטיבית ואנחנו לא מקדמים אותו הלאה. מה יקרה לילד הזה? יהיה מתוסכל, ירגיש מוזנח, יהיה פגיעה בביטחון העצמי שלו, כי הוא מבין שזה לא משהו שנעים לו, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. ולכן צוות הגן, במקרה הטוב, הוא התומך של ההורה, או ומקור הידע אם זה גן מאוד טוב. בסדר? ולכן אין לכם מה להתמך בגן, זה לא המקום. אל הגן, מתי אנחנו מביאים ילד? כשהוא
גמול לפחות שבוע בבית. זאת אומרת שלפחות 90% מהזמן בבית הוא יבש. למה כל כך חשוב דווקא עכשיו ללמוד גמילה מחיתולים? כי יש לנו בעצם כמה שבועות בקיץ שבהם יש לנו את ההזדמנות להוריד חיתול ולבוא לתחילת השנה או לבוא לאחרי החגים עם ילד שכבר עשה כמה שבועות בבית ברצף, פיפי או קקי בסיר בשירותים. ולכן דווקא עכשיו זה שיא עונת הגמילה, ולכן גם אתם פה איתי בחדר. המיתוס השני שלנו, ילדים שלא מדברים לא יכולים להיגמל מחיתולים. מה אתם אומרים? בואו ספרו לי. אני בטוחה שבקהל יש ילדים, כמו הבן המתוק שלי, כמו דובי, שלא כל כך מדברים. יש הרבה כאלה בעולם שלנו. האם הם יכולים או לא יכולים להיגמל? זאת שאלה מאוד טובה. התשובה היא כזאת, זה שיש לך ילד על הרצף לא מעיד על האם יש או אין פגיעה קוגניטיבית. זאת אומרת, יש הרבה מאוד ילדים על הרצף שלא מתקשרים, ואין להם שום פגיעה קוגניטיבית. הם לגמרי יכולים להבין תהליכים בתנאי שנלמד אותם כמו שצריך. בצורה המותאמת להם, בסבלנות, לאורך זמן. הציפייה שלנו למתי הילד הזה ייגמל צריכה להיות שונה. בסדר? אנחנו מתחילים ללמד אותם את התכנים לאט לאט לאט, ממש לבנה על לבנה, בסוף הם ייגמלו. מה זה דורש ממני ההורה? זמן, סבלנות, הבנה, ידע. בסדר? ברגע שיש לי את אלה, אנחנו בהחלט יכולים לגמול ילד, גם אם הילד מאוד נמוך על הרצף, קושי שפתי מאוד גדול, קושי בתחושה מאוד גדול. מה שכן, כל הזמן אנחנו בעצם נעבוד ונפתח אותו. לאט לאט לאט, אני לא אצפה שהוא ייגמל תוך מספר שבועות עד חצי שנה, אני אצפה שיקח לו שנה להיגמל, אבל אני כל הזמן אקדם אותו בתוך מסלול הגמילה. לאט לאט לאט. אבל בהחלט אפשר לגמול ילד כזה. עוד מיתוס, אהוב במיוחד, ילד שמוריד חיתול זה ילד שילמד להיגמל מהר. רק בלסמן פה בצ'אט, אני בטוחה שאם נרים פה ידיים, כמעט כולם מורידים חיתול. האמת היא שזה שלב מאוד חשוב בהתפתחות. אני לא אתחיל תהליכי גמילה, אם אני לא אראה שהילד מנסה לפחות להתפשט. למה? כי ברגע שילד מתפשט אני מבינה משהו מאוד חשוב על הילד הזה. יש לו תחושה. לפחות יש לו תחושה שמציק לי הבגד הזה, מציק לי החיתול הזה, הוא לא נעים לי. ברגע שיש לילד תחושה, אני כבר יודעת שיש לי פה עם מה לעבוד. האם אני אצפה שילד שמוריד חיתול ייגמל מחר בבוקר? לא. אבל על התחושתיות הזאת אני יכולה להתחיל לבנות תהליך. ולכן ילד שמוריד חיתול, הוא לא ייגמל מהר, אבל יהיה לי פה עם מה לעבוד. זה סימן חיובי מאוד, שהילד הזה יכול עכשיו להיכנס לתהליך של למידה לאט לאט לכיוון הגמילה. אז אני רואה שיש כאן ילדים שעושים קקי בכל מקום ומשחקים עם הקקי. זה נקרא הצטעות, משחק עם קקי. עד גיל מסוים זה דבר חיובי. אנחנו לא נהנים ממנו, אנחנו ההורים, אבל זה תהליך חיובי ותקין אצל ילד בהתפתחות. חשוב מאוד לשים לב איך אנחנו מגיבים לזה. בסדר? אם אנחנו נגיב לזה ב-X ואוי ואבוי ומהר מהר נרוץ לשטוף ידיים, לא תגובה טובה. אנחנו רוצים לדבר בשפה מקדמת. אז איך כן מגיבים למשחק בקקי? תרשמו לכם טיפ גדול גדול גדול. אז מי שלא יודע, משחק בקקי זה כשילד שולח את היד לחיתול, שולף גוף, תשימו לב שאתם לא על מיוט. שולח את היד לחיתול, רגע. שולף גוש ומצייר. בסדר? זה משחק עם קקי. למה זה חיובי? זה אומר שזה מעניין אותו. אוקיי? מצוין. אם קקי מעניין אותו בגילאים הצעירים, מעולה, יש לי מה לעשות עם זה. 2, זה אומר שהוא מרגיש אותו. תכף אנחנו נדבר על מוריד חיתול, אם יש מה לעבוד, תכף נדבר על זה, אלינור. 3, זה אומר שאנחנו יכולים פה להתחיל ללמד. שימו לב לשפה, אם הוא נוגע בקקי, כל הכבוד שעשית קקי, בוא נלך לשים את הקקי במקום שלו, בשירותים, ולשטוף ידיים. אנחנו לא אומרים טוב, אנחנו לא רע, אנחנו משתמשים במונח מקום,
מאוד חשוב, מקום זה דבר חיובי, בסדר? ואנחנו גם מציינים בפני ילד מה עושים. וכמובן שבזמן הזה ההורה השני מנקה את הבלגן. נשאלה כאן שאלה, אצלי לא מוריד חיתול בכלל, האם יש על מה לעבוד? יש כאן עניין של גיל, אוקיי? בגיל, מתחת לגיל מסוים, יכול להיות שאני אגיד, אוקיי, בואו ללמוד מה לעשות, ולאט לאט תעשו מעקב ותתחילו. אני מדברת על גיל כאן מתחת לגיל 3. אם מתחת לגיל 3 ילד לא מוריד חיתול, מתעלם לחלוטין משתן ויציאה, זה לא מפריע לו, זה לא מעניין אותו בכלל, אני הייתי ממתינה עוד קצת, אתם יכולים בינתיים לבוא ללמוד מה לעשות. אם ילד הוא כבר בן 4.5 בואכה 5, אז אנחנו נתחיל תהליך של הכנה לגמילה. אנחנו לא נמשיך לחכות, הוא לא נעשה בשל באופן ספונטני, אנחנו כן נתחיל תהליך שבו אנחנו מלמדים את הילד תכני גמילה. אז זה מאוד חשוב, תעשו את ההבחנה הזאת. מתחת לגיל 3, 3.5, אז אני אחכה עוד קצת, עוד חודש, חודשיים, חצי שנה, whatever. מתחת לגיל, מעל גיל 3, 3.5, אנחנו כבר נתחיל לעשות הכנה לגמילה, וזה תהליך שלם, שבו אנחנו חושפים לאט לאט, בעצם אנחנו עושים גמילה, אבל בנורא נורא עדין ונורא נורא קטן. לדוגמה, אנחנו מלמדים מה זה פיפי וחק, בהמון דרכים אפשר לעשות את זה, בסדר? תכף אני מבטיחה שבסוף אני אענה על שאלות ספציפיות, בסדר? פשוט בואו נתקדם, יש לנו עוד הרבה מאוד מה לעשות. המיתוס האחרון, מיתוס חביב, ילד שנחשף לתכני גמילה ייגמל מהר. שואלים מה זה תכני גמילה? סיר אסירים ונפתלי וציונה, סרטים, שירים, אלה תכני גמילה. תכני גמילה הם כלים שבשימוש נכון באמת יכולים לקדם תהליכי למידה לגמילה. בשימוש לא נכון, לא יקדמו, יהיו חסרי משמעות או אפילו קצת ילחיצו את הילד. בסדר? אז לכן תכני גמילה זה משהו שצריך לעשות מתוך ידע והבנה איך עובדים איתו, ולא להתחיל להפציץ את הילדים בסיר אסירים, אסיר של לולו וכן הלאה. אני עובדת עם המון המון חומרי גמילה, ואני אראה לכם בהמשך גם ככה ממש על קצה המזלג כמה. אני גם מספקת בקורס תכני גמילה. שימו לב שאתם לא על מיוט, חברים. תודה. טוב, אז אם אתם מרגישים מתוסכלים או אפילו מרגישים שאתם מזיקים לילד, ואני חייבת להגיד שזה יכול לקרות, בסדר? אל תיבהלו, אבל זה יכול לקרות. בתהליך גמילה שלא במתכוון, לפעמים אנחנו עושים גם דברים פחות נעימים, והדבר אולי הכי מוכר זה שילדים מתחילים לפחד מהשירותים אחרי שהסייעת לקחה אותם לשירותים. עכשיו זה יכול להיות מאוד תמים, בסדר? אבל הילד יחווה את זה כחוויה לא נעימה. ואז אני זוכרת, הבת שלי אמרה לי בזמנו, הגננת לקחה אותי ביד וגררה אותי לשירותים. ככה היא אמרה, היא לקחה אותי ממש חזק לשירותים. האם הסייעת או הגננת התכוונו לעשות לה משהו רע? לא, אגב היא הייתה בגן רגיל, הבת שלי אובחנה רק בגיל 9, אבל היא חוותה את זה כמשהו נורא נורא דרמטי. למזלי, הגן היה מצולם, ומה שאני ראיתי במצלמות זה שהיא לא באמת לוקחת אותה באלימות, אבל כנראה קצת החזיקה לה את היד טיפה חזק. זה לא משהו שנעשה ברוע, אבל הבת שלי סירבה להשתמש בשירותים אחר כך בגן במשך 3 חודשים. אז בהחלט יכולים לעשות פה טראומה, לא במתכוון, ולכן בתהליך צריך לשים לב מאוד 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 למה שקורה, וכשאנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים, אנחנו באמת מרגישים הרבה פעמים מאוד מאוד מתוסכלים, וזה בסדר אם אתם מרגישים ככה, דעו לכם חברה טובה. שזה לא יהיה מצב, בואו נדבר על מה פיזית עושים, איזה כלים יש לי לצייד כבר היום אתכם, כדי שתוכלו להתחיל לתכנן את תהליך הגמילה, שהעיקר בתהליך הגמילה, ואם יש רק דבר אחד שאני רוצה שתצאו איתו מפה היום, זה. גמילה צריכה להתרחש כתהליך חיובי, מכונן בחיי הילד. מה זאת אומרת? כשאני ואתם בתהליך למידה, אם אנחנו נחווה הצלחה ועוד הצלחה ועוד הצלחה, אנחנו נרגיש התעלות רוחנית, נרגיש וואו, אני אלוף, אני אלופה, אני מדהים, איזה שואו מטורף אני עושה פה.
אבל אם אני אחווה כישלון ועוד כישלון וכישלון, אני לא ארצה להתעסק בזה. זה המשמעות הכי בסיסית. מה לעשות? בתהליך גמילה יש הצלחות ויש כישלונות. החוכמה היא איך אנחנו מצליחים לעשות את ההצלחות וואו, ואת הכישלונות כמשהו שניתן ללמוד ממנו, כהזדמנות, כמקפצה. וזה הטריק הכי גדול בכלל בכל תהליך שתעברו עם הילדים שלכם. אם תצליחו ליישם את הדבר הזה, אתם תצליחו להעביר אותם את רוב התהליכים בצורה נעימה. עכשיו, אם אנחנו אומרים שגמילה היא לא תהליך של היום, מחר ומחרתיים, אלא תהליך של מספר שבועות במקרה הטוב, מספר חודשים במקרה הפחות טוב, ויש ילדים שגם לאורך שנה ויותר, זה קצת מתיש. ולכן אנחנו הולכים לדבר על מספר כלים שיכולים לתת תשתית לדבר הזה, לאירוע חיובי ומכונן בחיי הילד. אז החלק הראשון באמת מדבר, סליחה, קודם נספר איך זה קרה. היה פעם לפני שנים רבות, הבן הגדול שלי בן 11, כשהוא היה בן שנה וחצי ילדתי את ביתי, וכשהיא הייתה בת שנה וחצי ילדתי את הבן השלישי שלי. בסדר? עשיתי 3 שנים, חוויה מטורפת, באמת, בכל הגוונים שלה. אבל כשבאתי ללדת את הבת שלי מאוד רציתי להיות רק עם ילד אחד בחיתול. הסיבה העיקרית הייתה כי הם היו בחיתולי בד. ומי שלא מכיר חיתולי בד זה אומר שצריך לכבס אותם. עכשיו דמיינו לכם 3 ילדים בחיתולי בד, אני לא צריכה לדמיין, אני עשיתי את זה. וכשבאתי לגמול את הילד הבכור שלי, הוא היה ילד, תקשיבו, ילד קסם עד היום. באמת ילד שבלי מילים מצליח להפנט את כל מי שסביבו. זו תופעת טבע, לבן הצעיר שלי יש את אותה תכונה, לא ממני. בסדר? אני לא אחראית על התכונה הזאת. בכל מקרה, אני אמרתי לאמא שלי, אין מצב, אני הייתי בייביסיטר למלא ילדים, גמלתי מלא תינוקות, אני אגמול אותו. אמא שלי הסתכלה עליי, קצת צחקה לי בפרצוף, ואז היא אמרה לי, טוב, תעשי ככה וככה וככה, והוא יגמל. ובאמת עשיתי מה שהיא אמרה, הורדתי לו תחתונים, נתתי לו הרבה לשתות, שמתי סיר בכל פינה בבית, ונתתי לו להתרוצץ, מה שנקרא בשיטת הקיבוץ. הספרתי לכם, היא עבדה בקיבוץ, ככה היא גמלה ילדים, ככה היא גמלה גם אותנו. וביום הראשון הוא עשה פיפי בכל מקום, וגם ביום ה-20 הוא עשה פיפי בכל מקום, ומהר מאוד הבנתי שהוא לא מבין בכלל מה זה הסיר הזה, אז ניסיתי ללמד אותו, וקראתי לו סיפורים. קיצור, זה לא עבד. אז השארתי אותו בחיתול, כי ילדתי. אז אמרתי, התחלתי לידה, לא גומלים, הילדה שלי הגיעה לגיל 1.5, רציתי לגמול אותה, כי אם לא הוא, אז לפחות היא. וגם עמדתי ללדת עוד ילד. ואמרתי לי, 3 ילדים בחיתולים, no way, אין מצב. וככה הדבר הזה התגלגל, ובאיזשהו שלב כשנבוא הילד השלישי שלי היה בן שנה חזרתי ללמוד. כשהלכתי ללמוד בין היתר הלכתי ללמוד התפתחות הילד, כי יש לי 3 ילדים בחיתולים ואני צריכה לדעת מה לעשות איתם. ועל מה שלמדתי במאוד קצר אנחנו נלמד עכשיו. אני מבטיחה שלכל התשובות, כל השאלות אני אקצה זמן בסוף. זה תהליך נקרא גמילה מותאמת למי? כל אחד והילד הפרטי שלו. כי כמו שאתם יודעים יש ילד על הרצף, אתם ראיתם רק אחד על הרצף, כל ילד הוא שונה לחלוטין, צרכים שונים לחלוטין. התהליך מתרחש זהה בכל הילדים, ובכל ילד אני אקח מתוכו את מה שמתאים לילד. זה חלק הראשון של התהליך, נקרא הכר ילדך, ובאמת יש לנו נטייה לחשוב שכולם בנויים באותו שטנץ, אבל זה לא נכון. לכל ילד יש יכולות מאוד אישיות עבורו, וגם ילד שלא הוריד את החיתול לחלוטין, אז יש לי מה לעשות עם זה, אני אסתכל מה זה הוויסות החושי שלו, האם הוא מרגיש, האם הוא לא מרגיש, האם יש לו סימנים שהוא מראה סביב התפנות, ואת זה אני יכולה לדעת רק כשאני עושה מעקב מסודר. עכשיו, בגן ובבית הדברים לא נראים אותו דבר, ולכן אם עשו לכם תצפית בגן ואתם לא עושים תצפית בבית, זה לא טוב. אתם חייבים לעשות גם תצפית בבית. יש הרבה ילדים שבגן יסרבו לעשות פיפי וקקי, ממש יסרבו, או יתפנו בעודף במסגרת החינוכית ובבית לא יתפנו. ויש ילדים שהסימנים שלהם בגן והסימנים שלהם בבית יהיו שונים לחלוטין, ויש ילדים שהם כל הזמן אותו דבר. אני לא יכולה לדעת אם אני לא מסתכלת על הילד שלי. וגם אם ילד עדיין לא בשל, אני צריכה לדעת לזהות שהוא לא בשל.
עוד דבר שחשוב שאנחנו נדבר עליו זה היכולת המוטורית של הילד, קופץ, רץ, מטפס. בסדר? ילד שלא קופץ, לא רץ, לא מטפס ולא הולך, לא גומלים. בסדר? זה מאוד חשוב. אם יש כאן ילד בקהל, לא קופץ, לא רץ, לא מטפס, לא הולך הליכה במשך מספר דקות, לא צריך שהוא ילך קילומטרים, 3-4 דקות ברצף, לא גומלים, אין לו את היכולת. בסדר? אז אם יש ילד כזה בקהל, זה בסדר, אתם לא צריכים לגמול את הילד הזה עדיין. גם אם הוא לא רץ, קופץ, מטפס באופן איכותי, אבל הוא עושה את זה, זה המקום, אפשר להתחיל. בסדר? אז הדבר הראשון שאנחנו עושים זה ממש לאסוף מידע על הילדים, לא לאורך יום, לא לאורך יומיים, לפחות שבוע-שבועיים. מאוד חשוב, רצוי בזמן שגרה. בשלב השני אנחנו בוחרים על פי התצפית את כלי העבודה לילד. אני לא אבחר אמצעי תקשורת, לדוגמה פס תקשורתי כזה, ואני לא אבחר אמצעי תקשורת לילד שלא נוגע בהם. אני לא אקח ספר לילד שלא מדפדף. אני לא אשמיע מוזיקה לילד ששירים לא אומרים לו כלום. אני לא אתן פלסטלינה לילד שלא מוכן לגעת בחומרים. ולכן לכל ילד אני בוחרת מה מתאים לו, מתוך ערימות על ערימות על ערימות של אביזרי גמילה. לכל אביזר גמילה שאני לוקחת אני צריכה לדעת מה הוא עושה, או באיזה צורה אני אשתמש בו. אני אשתמש בכרטיסיית מידע הזאת של שירותים שונה לכל ילד. יש ילד שאני אשתמש בו כבקשה, זאת הוא ייתן לי את הכרטיסייה לבקשה. יש ילד שזה יהיה רק תזכורת עבורו, יש ילד שזה יהיה ציון מקום עבורו. כל ילד אני משתמשת בכרטיסייה הזאת אחרת עבורו לפי מי שהילד הזה ומה שהוא צריך. והחלק האחרון, התאמת זירת האירוע. המון שאלות סביב הנושא הזה, איפה שמים סיר, כן סיר, לא סיר, כן בשירותים, לא בשירותים, איך נראים השירותים, ריח בשירותים וכן הלאה. יש המון נושאים על התוכן הזה, אבל באופן כללי שלושת המרכיבים האלה הם המרכיבים שעל פיהם אני בעצם מתחילה לתכנן תהליך גמילה. אז אם זה לא ברור, בואו נקפוץ עמוק לתוך המים. אנחנו הכנו לנו ילד, שמו דוד, אנחנו נעשה על דוד תצפית ונראה מה היכולת המוטורית שלו, איך יכולת המשחק, האם הוא מסוגל לשבת. ילד לדוגמה שאפילו לא יושב לאכול, אני יודעת שבתהליך הגמילה שלו אני צריכה לעבוד על ישיבה, להיות מסוגל לשבת כמה דקות, ואני גם ארכוש אביזרים שקשורים בלשבת, לדוגמה צמיחת משקל כתרגול לשבת. זאת אומרת יש כאן תהליכים שקשורים בגמילה שאני לא עושה אותם בכלל כחלק מתהליך גמילה אלא כתהליך מקדים, ולכן גם תינוקי מתוקי בין 2 או 2.5 יש דברים שאני צריכה לעבוד איתו עליהם כדי שהוא יהיה מסוגל להיכנס בכלל לתהליך גמילה. ולכן כמעט כל ילד החל מגיל 2.5-3 צריך לעבור איזשהו תהליך של הערכה כדי להתחיל איתו את הטרום גמילה. אני מדברת על יכולות משחק, אני בודקת האם הוא מתעניין, לא מתעניין בחיתול, יש סימני מצוקה. יש ילדים שלא יורידו חיתול, אבל הם ילכו לאמא ואבא וידחפו להם את האף בחיתול, מה שנקרא. יטפסו על אמא ואבא ויסתובבו וככה ישכשכו את החיתול בפנים של ההורה. סימן מצוין, הם כאילו יבקשו במרכאות להחליף חיתול. אגב, כל דרך שבה הילד שלכם מבקש להחליף חיתול נחשבת פה. אנחנו נכין את הכלים, ואז באמת בחרנו, זה ילד שכן נהנה ממשחק עם דברים רכים, אז בחרנו לו גואש ובצק קשיח. יש לו קצת קשיים בתחושה, אז אנחנו עשינו לו הדמיה של בלון מים מתחת לחולצה. מי שרוצה יכול לחפש את זה ביוטיוב, זה יראה לכם. הוא כן נהנה מבובות, הוא לא כל כך מבין אותם, אבל הוא כן נהנה בלשחק ולהציב אותם בכל מיני מקומות, ולכן אלה האביזרים שבחרנו. והתחלנו לדבר על שירותים. דוד ילד מתוק, אבל הוא קטנטן, גם פיזית, הוא צפלון כזה קטן, משקל נמוך. הסיר מושלם עבורו, אבל מול האסלה יהיה לו מאוד קשה להתמודד, היא גדולה, היא עצומה, הוא לא רגיל אליה, ולכן דווקא בחרנו להתחיל איתו עם סיר, וכמובן בחרנו סיר שמותאם אליו וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו ממש בוחרים את האביזרים שאנחנו משתמשים בהם אפילו מבחינה ויזואלית.
וכמובן אנחנו שמנו דגש מאוד גדול על הפיכת האירוע למכונן ומשמעותי. ניתן לעשות את זה באמצעות מסיבות גמילה מחיתולים שהן מאוד פופולריות ואהובות, ניתן לעשות את זה בעזרת שפה מקדמת, מאוד חשוב. תשימו לב, הרבה פעמים מה שאנחנו אומרים יותר חשוב ממה שאנחנו עושים. לדוגמה, ילד עשה פיפי, כל הכבוד עשית פיפי, גם אם הוא עשה אותו על הרצפה. הנה ככה נראה פיפי, כל הכבוד שעשית, הגוף שלך יודע לעשות פיפי. כמה זה חשוב, יש ילדים שהגוף שלהם לא עושה פיפי. מאוד חשוב לחזק את הילדים הזה. שימו לב כמה פעמים אמרתי פיפי, כל הכבוד עשית פיפי. עשית פיפי איפה? על הרצפה. אנחנו מאוד שמחים שעשית פיפי. פיפי אנחנו עושים באשר הוא טים או בסיר. לא אמרתי אוי ואבוי, לא אמרתי. אחי, אני אוהבת, כשהיינו ילדים קטנים בטוח אמרו לכם איזה חמוד אתה, עשית קקולי, מסריחולי, בחיתולי, נכון? גם לי אמרו את זה? לא. מסריח ילדים מבינים, לא טוב. כל הכבוד, עשית קקי, איזה ילד גדול אתה, שעשית קקי. עשית קקי בחיתול, בוא אנחנו נחליף חיתול, הנה קקי, אנחנו נשים את הקקי בשירותים, כי אנחנו מתחילים ללמד אותו את ההקשר הבא. בסדר? אנחנו נמנעים משפה שלילית, כל הזמן לקדם, כל הזמן להעצים. זה באמת הסוד הכי גדול. גם הילד שלי פספס, ואני אמרתי לו כל הכבוד שעשית, זה מאוד חשוב, או כל הכבוד שהראית לי שעשית, גם מאוד חשוב, דיווח מאוד מאוד חשוב. לאט לאט הילד ישתף יותר ויותר פעולה ויותר ויותר יתקדם לכיוון השירותים. אז הדברים האלה מאוד מאוד חשובים, ואחד הדברים שמחזיקים אותי, והנה גם אני בתהליך גמילה עם הילד שלי, זה הסוף. אני יודעת שיום יבוא והוא יהיה גמול, והתחושה עבורי תהיה וואו. עכשיו תהיה וואו פעמיים. זה הילד האחרון שלי, אני כנראה כבר לא אעשה עוד בגילי המופלג. וזה גם אומר שברגע שדובי יגמל מחיתולים, אני באופן רשמי אפרד מתקופת היניקות, לא יהיו לי תינוקות יותר. ומצד אחד אני מאוד מאוד שמחה בשבילו, שהוא הולך להיות ילד גדול ויהיה עצמאי, ואני גם קצת עצובה. ואני בטוחה שיש הרבה מכם שמתנדנדים ברגשות שלהם בדיוק כמוני, כי מצד אחד אנחנו מאוד שמחים שהם נעשים עצמאים, ומצד שני בזה שהם נגמלו מחיתולים, הם הפסיקו להיות תינוקות. ואם אנחנו נעשה את זה כמו שצריך, אנחנו בעצם נשים אותם בצעד הראשון כחלק מעולם הבוגרים בחברה, וזה בעצם המשמעות של גמילה מחיתולים. אז כמו שאתם מבינים, אנחנו עושים את זה כבר די הרבה זמן, זה שנה שלישית שאנחנו מוציאים מחזורים של גמילה מחיתולים, ויש הרבה מאוד אנשים שכבר עברו את המסלול הזה, ויש שתי אפשרויות כמו תמיד. אז האפשרות הראשונה זה להמשיך לחפש את המידע ברשת, לשאול אנשים, להגיע להרצאות, זה לוקח קצת זמן. ובאופציה השנייה שהיא הרבה יותר פשוטה זה פשוט לבוא וללמוד, שבסופו של דבר גם אני הלכתי ולמדתי איך עושים את זה, כי זה באמת כל כך חשוב. אז אנחנו הוצאנו קורס, הקורס הוא לא קשה בכלל, הוא רק דורש שתבואו ותעשו אותו. התוכנית מדברת על יכולות הילדים, על לזהות את דרכי הגמילה, כל ילד בדרכי הגמילה שלו. אנחנו נדבר על הדרכים והכלים לעשות את התהליך לקל ופשוט, גם אם הוא לא קצר, בסדר? מאוד חשוב להגיד, קל ופשוט אינו משמעותו קצר, והתמדה בדרך היא בעצם המפתח פה להצלחה. אנחנו נדבר על הכלים הדרושים על מנת להכין את זירת האירוע ולהכין אותנו ואת המשפחות שלנו כדי לתמוך בתהליך הגמילה ולייצר חוויה חיובית. התוכנית תתחיל לא ב2 לחודש אלא ב9 לחודש, זה לא אשמתי, יש מסיבת סוף שנה לילדים, ככה זה. אז היא תתחיל ב9/6 בשעה 9 בערב, זה 3 פגישות בזום שהן כוללות הקלטות, ואנחנו בסוף גם נותנים לכל משפחה מפגש אישי, זאת אומרת זה 3 מפגשי ידע פלוס מפגש אישי לכל ילד שבו אנחנו מדייקים את התהליך. בתהליך אתם תקבלו יומן מעקב לזיהוי דרכי גמילה, אתם תעשו את היומן הזה יותר מפעם אחת, אני כבר אומרת לכם לאורך התהליך.
אתם תקבלו מדריך ליצירת מסיבות גמילה, ורק לקבוצה הקרובה אתם גם תקבלו, אני הכנתי כזה ספר, רגע, נעמיד אותו מההתחלה, הוא נקרא שלום לחיתול, בסדר? אתם לא רואים? הופ, שלום לחיתול, אתם תקבלו עותק ריק שלו, זאת אומרת מכל התכנים, ואתם תשימו תמונות של הילדים שלכם, זה סיפור חברתי לתחילת גמילה, זה ייחודי לקבוצה שלכם, זה חדש, הכנתי אותו השבוע, וכמובן פגישת אבחון אישית, התאמה לתהליך בסוף התהליך, אחרי שעשיתם את רוב התהליך הטכני, אתם תגיעו אליי לעשות פגישה, היא פגישה ארוכה מאוד, זאת אומרת לפחות שעה, שעה וחצי, אז כשאתם קובעים את הפגישה, תשימו לב, היא פגישה מאוד ארוכה, ואנחנו בעצם נעבור על כל התכנים, על כל העבודה, על כל מה שצריך לעשות, במידה ויהיה צורך בפגישה נוספת, היא לא כלולה במחיר, חשוב לי להגיד, וכמובן תקבלו ערכת גמילה עם כל תכני הגמילה שלנו, עם כל הכרטיסיות ועם אביזרי גמילה ועם ספר ועם המון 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 דברים בפנים, אתם תקבלו אותה עד אליכם, רוב האביזרים זה דברים שאני מייצרת, כולל סבון ללמידת שטיפת ידיים שמותאם בגודל לילדים, זה דברים שאת רובם הגדול אני מייצרת בעצמי ולכן אי אפשר לקבל אותם בחנויות. כל מה שעליכם לעשות זה לעשות את הקורס, להגיע לפגישה, למלות את המדריכים, מי שנרשם היום בלבד מקבל הנחה של 400 שקלים, זאת אומרת במקום 2,000 שקלים, 1,600 שקלים, אפשר לעשות את זה גם ב5 תשלומים, אני מכניסה לכם את הלינק לרישום, אז יש לכם כבר עכשיו לינק לרישום בצ'אט, שוב ההנחה היא רק להיום, כל מה שלכם לעשות זה להירשם, לרכוש את החבילה, ללחוץ על הקישור וכמובן להיכנס לקבוצה. כל משפחה מקבלת 2 אנשים שיכולים להיכנס לקורס, זאת אומרת זה לא קורס לאדם אחד, זה 2 הורים או להורה ומטפל, במשפחות שיש אמא וסבתא גם בסדר, אמא וסבא, אבא וסבתא, אבא ודוד, כל משפחה מקבלת 2 משתתפים בקורס, ואתם כמובן ממלאים את התוכנית, את יומן המעקב, לאחר כשבועיים של מעקב מגיעים אליי לפגישה, וכמובן אתם תקבלו כבר בתחילת הקורס את הערכות גמילה עם שליח עד הבית. אז למי זה מתאים? כמו שאמרתי בהתחלה, הורים שיש להם, לילד שלהם יש יכולת מוטורית לקום, לשבת, ללכת, רצוי גם לקפוץ, אבל אם הילד לא קופץ אז עדיין אתם יכולים להתקדם לגמילה. ילד שאין לו את היכולות האלה זה לא המקום, הוא עדיין לא בשל, אנחנו לא נתחיל איתו תהליך, כדי להיגמל בתהליך הזה צריך לקום, לשבת וללכת. מכיוון שחשוב לנו כל כך שבעצם כל הילדים יוכלו לקבל את המידע הזה, אז אנחנו משתדלים כמה שיותר להנמיך עלויות, ולכן זאת העלות. אז 2,000 שקלים זה המחיר המלא, 1,600 למי שנרשם עכשיו. אני עכשיו מאפשרת לכם לפתוח את המיקרופונים ולשאול כל שאלה שאתם רוצים. פשוט אין סיכוי שאני אעמוד במה שהיה כתוב בצ'אט. פיתחו את המיקרופונים, שאלו מה שאתם רוצים, נראה איך אני יכולה לעזור. ההרצאה הסתיימה אם אין שאלה, אז אתם לא חייבים להישאר. אני פה לענות על שאלות כרגע. בואו נראה אם אני יכולה. רגע. האם בעצם מסוגלות של ילד לשבת על האסלה ולעשות פיפי וקקי אומר שהוא בשל לגמילה? כן ולא. כן, כן זה אומר שהוא מסוגל לשבת. האם הוא מסוגל להיגמל? לא. גמילה היא תהליך ארוך. אני רוצה להראות לכם את חלקי הליכה לשירותים. יש כאן, רגע, אני אעשה אולי סטופ לבלר, כי אז אתם תראו. שנייה. בואו נראה. לא. נו באמת. select choose. אני לא יודעת למה, טוב. אתם רואים כמה חלקים? יש פה 15 חלקים. כן, יש 15 חלקים בהליכה לשירותים.
ככה נראה הליכה לשירותים עצמאית. בסדר? יש כאן 15 חלקים, ולמעשה ילד גמול כשהוא מסוגל לעשות את כל 15 החלקים באופן עצמאי, זה קצת מורכב, ולרוב גמילה מתחילה בגיל שנה וחצי, שנתיים, ומסתיימת לקראת גיל ההתבגרות. אני יודעת שזה קצת מפתיע, אבל גמילה באמת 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 מסתיימת לקראת גיל 6, 7, 8 בדרך כלל, ואז ילד מסוגל ללכת לשירותים, גם לזכור ללכת לשירותים לבד, גם לעשות את כל התהליך לבד, וגם לעשות את כל התהליך שלפני ואחרי. זאת אומרת, לפתוח את הדלת, לפתוח את האור, להיכנס, לשטוף ידיים באופן עצמאי. יש ילדים שעושים את זה קרוב יותר לגיל 6, יש ילדים שאפילו בגיל 10 לא עושים את זה כמו שצריך. ויזכר לעד, כשהייתי סטודנטית עשיתי פרח, חונכות פרח, והיה לי ילד שבגיל 10 לא ידע לעשות פיפי באסלה. זה היה החניך שלי. והייתי צריכה, והוא היה ילד באמת במקום מזעזע, וממש לימדנו אותו לעשות, עבדנו כאילו בעזרה עם פסיכולוגית, ללמד אותו לעשות פיפי באסלה. זה היה הילד הראשון, הבוגר הראשון שגמלתי מחיתולי. ילד בן 10, היה מדהים, משהו מטורף. כן, שאלות. פתחתם את המיקרופונים, פשוט דברו. בכיף, בשמחה. עוד מישהו רוצה לשאול משהו? אוקיי, אז בואו נראה אם יש לי שאלות פה. אמ, אמ, קרן, אני מתנצלת, אני פשוט לא הספקתי לקרוא פה את הכל, אני מנסה. מה קורה כשמציעים שנגמול ישר באסלה ולא בסיר? אז יש ספרים שהם לא רלוונטיים, כדי לחסוך הסתגלות נוספת. אוקיי, זו שאלה נורא נורא טובה. יש הרבה אנשים שאומרים, כן, בכיף, תגמלו ישר לאסלה. אז קודם כל לאסלה יש עניין של גובה ומשקל. אנחנו לא מעלים ילד לאסלה לבד, בתמיכת הורה כן, אבל לבד. לא מעלים ילד שלא עבר את ה-95 סנטימטר בערך, אני מדברת על אסלת גדולים, לא על האסלות הקטנטנות של הגן, ולא ילד שהוא פחות מ-13-14 קילו. הסיבה היא זה שהם פשוט לא יציבים. זאת אומרת שרוב הקטנטנים בני 2-3 הם לא יציבים על האסלה. ואז יש הרבה דברים שבעצם יכולים להתפקשש פה. ולעלות ישר על האסלה, אחת הסיבות שיש בגנים אסלות קטנות זה בדיוק בגלל זה. בבית אין אסלות קטנות, ואז אני תמיד מציעה, תתחילו עם סיר שנראה כמו אסלה, זה מה שבדרך כלל חוסך את ההסתגלות הנוספת. אני רואה שיש כאן קטנצ'יק בן 5.5 שצריכות עם פיפי וקקים, לא מוכן לשחרר בשירותים רק בתחתונים. הוא ישר דוחף יד לשם, מה ניתן לעשות? קודם כל דוחף יד לשם, הוא מרגיש וזה לא נעים לו, אז מן הסתם הדבר הראשון לעשות זה פשוט להחליף לו. שנית, יכול להיות שיש כאן עניין קצת של חששות ופחדים שצריך להתייחס אליו בתהליך שבעצם אנחנו עושים של הזיהוי של הקשיים של הילד. בין היתר צריך להתייחס לזה, חלק מהתהליך של התצפית מדבר גם על זה, על לנסות ולראות מה קורה שם בתהליך הזה של עשיית הקקי בתחתונים. מאוד מאוד חשוב. ואכן יש לזה הרבה משמעות, אני מבינה את הקושי, צריך לעשות פה תצפית מסודרת על הילד. עצתי בינתיים עד שתשלימו את התהליך הזה, אז פשוט כמה שיותר מהר לנקות אותו ולהסביר. זאת אומרת, עשית קקי בתחתונים, כל הכבוד שעשית קקי, אוקיי? 2, קקי עושים בשירותים, פעם הבאה אנחנו ננסה לעשות קקי בשירותים או בסיר. 3, זה הזמן להחליף, לא לנקות, לא אוי ואבוי, לא פרויה, לא אוי זה מסריח, לא. אנחנו מחליפים, כי זה מה שצריך לעשות כרגע. בלי כל היחס סביב זה. זאת אומרת, מאוד מאוד קונקרטי. כל הכבוד שעשית קקי, מהמם, איפה אנחנו שמים את הקקי בשירותים? אפשר גם אחרי שמחליפים ממש לקחת את הקקי ולשים אותו בשירותים. זה הפתרון, אבל כן צריך לבדוק מה עומד מאחורי זה, ולכן בואו לקורס, תראו מה קורה, תסתכלו מבחינת, אני ממש מלמדת אנטומיה פיזיולוגיה, הרבה פעמים יש עניין של אנטומיה פיזיולוגיה, הרבה פעמים יש עניין של ויסות חושי,
בסדר? והרבה מאוד פעמים זה גם נופל על עניין של פחדים וחששות. בסדר? אז זה הסיפור. עוד שאלות לפני שנגיד לילה טוב? אוקיי. יש אז לי, אני לילה טוב רוצה לשאול רגע לכולם. עוד פעם, היי, אני אורטל, רוצה כן. לשאול עוד פעם דיברת על הנושא של האסלה, כי לי אמרו שהילד הוא בן 3, ולי אמרו שעדיף לחסוך ממנו באמת את ההסתגלות של עוד פעם מסיר, אחרי זה כמה לאסלה. הילד שלך שוקל? כמה הוא שוקל? אה? 13, 14? אוקיי. זאת אומרת שהוא איפשהו בגבול התחתון של משהו סביר להשיב ילד על אסלה. תראי, איזה בחינה? כי את שמה את היחידנית? משקל. יש עניין של יציבות, בסדר? מעל משקל מסוים ילד לא יכול לשבת, לא פיזית, לא מסוגל לשבת שם. בסדר? גם על מתקן מיוחד, הטוסיק שלו פשוט תזלוג לבפנים, ואז אנחנו ניצור טראומה. למה אנחנו שמים ילדים על סיר? אגב, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל אסלות זה המצאה די חדשה. בסדר? אסלות בתוך הבית זה המצאה די חדשה. והאסלות בנויות למבוגרים, לא לילדים. מקטיני האסלה בנויים לילדים יחסית גדולים. כמה גדולים? מעל 14-15 קילו. בסדר? אז מה מקטיני שאומר שסביר אסלה, להניח שתשימי מושב אסלה, הוא עדיין יהיה טיפה קטן, טיפה גדול לילד הזה. אוקיי. ולכן, א', אפשר לשים על סיר שנראה כמו אסלה. זה דרך פשוטה מאוד לעשות את זה. כי הם לא מבינים מה שנקרא סמנטיקה. ולכן אם שמת על סמי הכבאי ולא על אסלה שנראית כמו אסלה, זה קצת בעייתי. ושנית, אם את שמה אותו כבר על אסלה, אז מקטין שיושב טוב על האסלה ושמתאים לגודל שלו, אנחנו מדברים על זה בקורס, אני מלמדת איך לבחור ולהיות צמודה עליו. אחרת זה לא ייגמר בטוב, בסדר? אז אלה הטיפים, אבל אני בהחלט מציעה שתגיעו לקורס, זה הרבה יותר מורכב מזה, יש הרבה סיבות למה לבחור באסלה ולא סיר, זה ממש פרק שלם שאני מלמדת, בסדר? אוקיי, תודה. בכיף, לילה טוב. לילה עוד מישהו טוב. רוצה לשאול שאלות לפני שאנחנו אומרים לילה טוב? אם לא, אתם מוזמנים להתנתק. אוקיי. לילה טוב ולהתראות בקורס ובהרצאה הבאה. להתראות. תודה רבה. כיף. ביי ביי.